עכשיו, כן. אנחנו אומרים שלום לדוקטור שלמה ברודובסקי. כן. בוקר טוב לך. מומחה לכירורגיה פלסטית ואסתטית. איתו אנחנו רוצים לדבר על אחד הניתוחים הפופולריים בעולם, ניתוח להגדלת חזה. כן. בראש בראשונה אולי באמת עקב ההיסטריה שהייתה בחודשיים האחרונים בגלל השתלים הדולפים, אז נתחיל לדבר על סוגי השתל. מה מכיל השתל שמכניסים לנו היום? אז קודם כל השתלים, רוב השתלים שבשימוש היום, הם עשויים ממעטפת סיליקון, שיכולה להיות או חלקה או מחוספסת, ובפנים ממולאים בג'ל סיליקון לרוב, או חלק מהם במי מלח או מים פיזיולוגיים, מה שנקרא, שזה פותח בשנות ה-90. אני חייבת להגיד שכזה שתל כבר הרבה זמן לא ראיתי. כן, זה שתל די ישן. זאת אומרת, רוב השתלים היום הם שתלים מחוספסים ולא החלקים, אם כי ישנם עדיין היום בשוק גם שתלים חלקים. עכשיו, רק כדי שנשים את הסוגיה הזאת מאחורינו, שתלי ה-PAP, אותם אלו שהייתה סכנת דליפה מהם, הורדו מהמדפים, אנחנו לא נתתקל בהם שוב. כן, נאסר השימוש ב-PAP לפני שנתיים למעשה, כשבתקופה האחרונה מה ששמענו הייתה היסטריה נוראית בצרפת, בגלל שהם הגיעו למסקנה, זאת אומרת, גילו שם מקרה אחד גם של מוות, והגיעו למסקנה שזה גורם לאיזושהי מחלת סרטן נדירה מאוד, שלא הוכח שזה אכן בגלל הסיליקון. הסיליקון הזה נבדק ב-PAP, ונמצא כי לא ראוי לשימוש בבני אדם, ולכן גם מומלץ להוציא אותו. אם כי רוב המדינות באירופה לא הגיעו לאותה מסקנה, והשאירו את זה בעצם לשיקול דעתם של הפציינטים ושל למרות שהמפעל הזה נסגר, וממילא הוא לא מייצר יותר שתלים. כן, מזמן. מאיזה גיל אפשר להגיע לניתוח להגדלת חזה? למעשה, ברגע שהאישה גמרה להתבגר והשד הפסיק להשתנות, אפשר להתחיל לעשות את הניתוח. זה בסביבות גיל 17. אחרי גיל 17 למעשה אפשר כבר לנתח. ואם בחורה מקבלת את הווסת החודשית שלה בגיל יחסית מאוחר, גם אז 17 הוא הגיל אנחנו בדרך כלל משתדלים לא לנתח לפני גיל 17. זאת אומרת, יוצאים מתוך הנחה שזה בערך גיל ההתבגרות הנכון, ואחרי הגיל הזה זה נכון שצריך להחליף שתל כל 10 שנים? כי אז אם מחשבים את גיל 17, אז כאילו 17, 27, 37, 47, 57, 67. זה לא מדויק. למעשה נעשו בדיקות ונמצא רק בגיל 67 נגמרו החיים מבחינתך? לא, מה פתאום, אבל כאילו... את יודעת איזה... אני חושבת שהקהל בבית... כמה חשוב להגיע לדיור המוגן עם... סליחה, כן, אני חושבת שהקהל בבית הבין את המסר, שיש גם 77, 87, 97, ובהצלחה עם ה-107. אוקיי. נראה לי. למעשה... לא, זאת אומרת, חלק מה-FDA בדק לאחרונה את הנאמנות או יציבות של השתלים האלה, והם הגיעו למסקנה בעצם שרוב השתלים, שזה גם מאוד נדיר שהם נקראים, אבל רוב השתלים שנקראים, נקראים בערך לקראת 10 שנים, ולכן הם המליצו כביטחון להחליף את השתלים כעבור 10 שנים. הדעות על זה די חלוקות. רוב הרופאים, ואני גם ביניהם, חושב שאין שום היגיון להחליף בעצם שתל כל עוד הוא שלם. כי הוא יכול להיות שלם אחרי 5 שנים, יכול להיות שלם אחרי 10, גם אחרי 25 שנה. ולהחליף שתל שלם ולשים במקומו אחר שאי אפשר לדעת אם הוא בעצם יכול להיקרא אחרי כמה שנים, אין בזה הרבה היגיון. אז סביר להניח שהטכנולוגיה בעוד 10 שנים כבר תהיה כזאת שתאפשר לשים את זה ל-30 שנים. ייתכן מאוד, נכון. אז מה, פשוט לעקוב כאילו? לעקוב ולראות אם אין דליפה, אין צורך להחליף? בהחלט. קודם כל, הניסיון שלנו עם השנים הולך וגדל. אנחנו היום כבר יש לנו ניסיון של 20-25 שנה עם השתלים האלה, ואנחנו רואים שהם סך הכל מאוד אמינים. השכיחות של שתל שנקרא, השכיחות היא נמוכה מאוד, בסביבות 1%, אולי קצת יותר. במשך השנים היותר מתקדמות כמובן. זאת אומרת, לעקוב, להיבדק על ידי הרופא, מנתח או כירורג, לעשות אולטרסאונד, שזו בדיקה פשוטה, לא כואבת, לא אינבזיבית, זמינה מאוד, לא מאוד מדויקת. זאת אומרת, לפעמים הם רואים קרעים גם שלא קיימים. ואם כן מאבחנים באולטרסאונד, יש חשד לדליפה או לקרע, עדיף לעשות MRI, שזו בדיקה יותר מדויקת. זאת אומרת, אין טעם לרוץ, לדעתי לפחות אין טעם לרוץ ולהחליף סתם שתלים. דוקטור ברודובסקי, תודה רבה לך. אנחנו עוברים לעניין אחר.